אבל יכול להיות שהוא גם מנסה להתנגד, אבל לא שואל שאלות. אבל אתה יכול להפוך את עצמך לקיר. קיר לא שואל שאלות, עכשיו אני אקצין יותר. אתה יכול להפוך את עצמך לכלום. כלום בכלל לא שואל שאלות. האוויר שיש פה לא שואל שאלות. תכניס אנשים, תוציא אנשים, תילחם, תילחם פה. רגע, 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 רגע. אתה לא מבין, לא דיברת הכל. דיברת על חלל ריק, זה לא שואל שאלות. אני יודע, אז מה? זה תמיד באופן יחסי, משהו ביחס למה שאומר, האוויר, גם הוא שואל שאלות, אם אתה תנסה לשאוב אותו, תהיה לו התנגדות. אבל אם בעיקרון, בתפיסה שלנו, האוויר, זה כלום, כלום לא שואל שאלות. גם הקיר הוא שואל שאלות. אין מה לשאול. אבל אני לא, אתה לא היית פה קודם, אני דיברתי ציפה כולה. אבל עכשיו הסיפה לא שואל שאלות. בבקשה, תתחיל להשתלם הסברתי את זה לפני שנייה, הסברתי את זה, אמרתי שהוא צועק אם כואב לו, אבל האוויר לא צועק, הוא לא אומר לך שום דבר, מה שאתה רוצה תעשה, לא שואל שאלות. זאת אומרת, אם אתה לא שואל שום שאלות, אתה חי בהרמוניה, אין לך שום תלונות, שום זה, הכל עובר דרכך, אתה לא מפריע למציאות, היא לא מפריעה לך, אתם לא רבים אחד עם השני, אוקיי? כמו אלוהים, הכל עובר דרכו ומחוץ. בסדר? עכשיו, זה אם אתה לא הולך עכשיו, אם אתה מתחיל לחפש את השכל שבכל דבר, אתה מתחיל לסבק את עצמך. זה טוב, זה לא טוב, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, למה אני רוצה את זה? מה אתה יש לך? מה אכפת לך למה אתה רוצה? אם אתה רוצה את זה, תתקדם קדימה, מה זה למה אני רוצה? מה זה אין לך למה אתה רוצה בכלל? מה אתה שואל שאלות כל דבר? אוקיי? בגלל שאתה אמרת. מה אכפת לך מה אמרתי? למה מי אתה שאתה תקשיב למה שאני אמרתי? למה מי אני שאני אגיד לך מה לעשות? מה אכפת לך מה אמרתי בכלל? תעשה מה שטוב לך, תפעיל את המוח. תתחיל להפעיל את השכל, תשתובב בשכל. שאליעד אומר מה, אני שרת, זה משרת אותי? זה לא משרת אותי, ואז תחליט אם נשאול שלא טוב לי שואל. טוב, רגע, מה שבאתי להגיד, שאם אתה לא שואל... מה שבאתי להגיד, שאם אתה לא שואל שאלות בכלל, מצב רגוע, לא שואל, לא יודע, לא זוכר. אבל, שאני אומר לך, תקשיבי. דוגמה, נגיד שיש לך איזה מחלה, את קמה בבוקר, אני אומר, תקשיבי, אנחנו רוצים לבשר לך, את הולכת למות עוד 3 חודשים. מה את עושה? שואלת שאלות. למה? אתה בטוח? אולי לא. רגע, ומה יהיה עם ההוא? רגע, ומה עם השאלה הזה? רגע, מה? מה את שואלת שאלות? מי שואל אותך בכלל? אם אני עכשיו אומר לארון עוד 3 חודשים, נגיד לדוגמה, נגיד שאת חולה. את לא חולה, את באה לבדיקה, ואת שומעת את הרופאים בצד מדברים, בסוף נשאר לי עוד 3 חודשים. את נלחצת, נכון? אבל אם נגיד אני אומר עכשיו ליד השולחן הזה, עוד מעט נזרוק אותו. לא מגיב, כלום. כאילו לא דיברנו. מבחינתו הוא לא שמע, הוא לא היה פה, הוא לא יודע מה אתה רוצה לך. מבחינתך, לא מבחינתך. מאיך שאתה חווה אותו. אז זה לא מבחינתי, מבחינתו הוא לחוץ. לא, אבל מבחינתנו הוא לא היה אצלו שינוי, הוא לא השתנה. גם אם היית אומר אנחנו הולכים לקדם אותו, וגם תגיד אנחנו הולכים לשבור אותו, אין לו שינוי. לא השתנה. לפחות אנחנו לא ראינו שהשתנה, אוקיי? אבל בן אדם, אם הוא שומע שהרופאים לידו מדברים שהולכים להרוג אותו, וזה ישר נחץ, מה אתה נחץ? מה אתה שואל שאלות? מי אתה שתשאל שאלות? יש בוס, אלוהים, שהוא מאוד חכם, והוא מחליט מה הוא עושה, ומי אתה שאתה תדיל ספק בחוכמה של אלוהים? או, לכיוון ההפוך. יש בוס שהוא אלוהים, והוא המשוגע הכי גדול, ומה אתה מתבקח עם משוגע? זה קרימינל. מה אתה מתבקח עם אלוהים מה הוא עושה? איך לשאול את זה? אני לא אגיד מה שאתה אומר. מה לא אגיד? רגע, אני קודם כל מסביר לך, שברגע שאומרים לך שהולך לקרות לך דבר רע או משהו כזה ואתה מתחיל לשאול שאלות, זה כמו להתווכח עם אלוהים, כאילו עם משוגע. אלוהים, הוא לא אכפת לו מאף אחד, הוא לא שם על אף אחד, הוא לא יורק אף אחד, הוא לא יורק, מקסימום הוא יורק עליך, כדאי. אבל הוא לא בדיוק הנקודה. מי אתה שאתה תשאל אותו שאלות באיזה זכות? אתה אומר, למה זה קורה לי? מה זה למה זה קורה לי? מי אתה שאתה שואל? אתה מפריע פה לסדר הציבורי, תתקדם קדימה, מה זה אף אחד? אתה רוצה. אה? אתה מגייס כוחות, אתה אומר לך 3 חודשים, אתה עכשיו מתחיל להילחם על החיים שלך כמו... איזה חיים שלך? זו, הולכים להרוג אותך עוד פעם. ומה יש לך? מה אתה רוצה? ברמה של האדם, שזה... אני אדמה את זה ללידה. ולידה, אין ברירה, צריך ללדת. אין ברירה.
באותו מצב. אולי יש עוד רב. באותו מצב, אישה צריכה ללדת? אבל זה קורה מעצמו. היא לא מתאמצת. איזה כוחות. זה קורה. זה קורה, זה לא מתאמץ, זה קורה. אוקיי, כי זה צריך לצאת. מה את באה לומר? אני באה לומר שאם אני שומעת אישה שלושה חודשים לחיות, משהו בבפנים מתחיל לעבור, להתנגד, ועכשיו אני רוצה... ואם אומרים לך, נגיד, ארבעה חודשים... אני חושבת שאני רוצה למות, יאללה, יותר להתנהל מהסדר הזה, כן? ואם אומרים לך, נגיד, שיש לך ארבעה חודשים לחיות, גם כן. גם, כן. ואם נגיד, אומרים לך שנה וחצי? יכול להיות שגם, כן. אם אומרים לך עשר שנים... לא, לא. הוא היה מעניין את המדמות שלו, כן? נכון, כי אני יודעת מה אתה... אם לך שלושה חודשים ויום. את נלחמת או לא נלחמת? גם נלחמת. אז למה את לא נלחמת בזה? אבל את הולכת למות בעוד 30 שנה, 40 שנה. מה, את תתחילי ללחם בזה? תתחיל? כן, מה היום? טוב, אז למה שב-40 שנה לא מזיז לי שלושה חודשים כאילו מקבץ אותי? אבל זה דפוק. אבל זה דפוק. כי את לא יודעת לחשוב את טווח החוק, רק בטווח קצר. כן. טוב, מה שאני מנסה לומר, שלהפעיל את השכל ולחשוב על השכל שבכל דבר, קודם הזמנתי את החיסרון שיש בזה. החיסרון, זה דורש עלויות, המוח מתחיל לעבוד, לפעמים הוא גם נתקע באמצע, אתה לא מבין, אתה מסתבך, אתה מחפש סיבה לכל דבר, משמעות לכל דבר, והתחלת להסתבך. הכי פשוט, שתוק, תהיה חיליק, תעלים את עצמך, וזהו, וסגור עיניים. אל תפריע לסדר לי. תקשיב. אם זה לא מתאים לך? כן, לא מתאים. אל תסבול. לא, אני קם אחר בוקר, אבל היום אני לא רוצה לשאול שאלות. מי אתה שתגיד היום אני לא רוצה לשאול שאלות? אני שואל אותך אם מי שאלה. רגע, תעצור. מי אתה שאתה תחליט אם לשאול שאלות או לא לשאול שאלות? אתה צריך לשתוק, אתה תשתוק. אם אתה תשאל שאלות או לא, זה לא לך. אתה צריך לשתוק. וואי וואי. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? מה? לא הבנת? אתה הבנת? כן. אתה... צריך לשתוק. מי זה לך? מי אתה בכלל שואלות לך שאלות? עולות שם שאלות, זה לא אתה, זה שם. שאל שאלות, לא שאל, זה לא קשור אליך. אתה יושב בצד, אתה מחוץ למשחק. הצופה. איפה אתה נמצא? בשום מקום. יש שאלות, אין שאלות, יש הזדהות, אין הזדהות, לא קשור אליך, לא בזה שלך. זה שיסתדר מעצמו, לא קשור אליך. אתה אחראי לזה. ברגע שאתה אומר, יש לי תחושה שזה... לך? למה אתה חושב שזה לך בכלל? מי אתה שאתה חושב שזה לך? איך הגעת לזה שזה לך? אני רואה את זה. מי אתה? אתה רואה את זה? או הוא רואה את זה? לא יודע. מה? לא יודע. אז למה אתה אומר, אני רואה את זה? מי זה הוא? כי זה השפה שאני משתמש בה. מי זה אני? הוא משתמש בה. זה השפה שהוא משתמש בה. אז מה אכפת ממנו? הוא זה כנראה אני. בעיה שלו. תקשיב, אתה אומר... אתה אומר... אתה אומר... לא, התכוונתי שתוריד את הכובע כדי ש... רק כדי שאתה יושב ברור, אני רוצה להישמע, אתה אומר תקשיב. זה כבר מה קרה, אני אסביר לך מה פירוש המילה תקשיב. תקשיב פירושו, תתנתק לרגע אחד מה שאתה רוצה להגיד ותעבור לעמדת מה הוא רוצה. תקשיב, תשכח מה שאתה אמרת קודם, אני אענה לך על מה שאני רוצה. תקשיב פירושו, תקשיב. תקשיב פירושו, צרג אחד מהזה, תקשיב, תסתכל, מה קורה בחוץ? תבין? תקשיב, עכשיו תסתכל. אני מסביר אותם, אתה אומר, אני רוצה לקום, אני רוצה לקום בבוקר ולהחליט שאני לא שואל שאלות. לא, אני רוצה ליישם את מה שאתה אמרת. לא, אין פה מה ליישם בכלל. לא, לוקח את ה... הבנת מה אמרתי? רגע, עצור, הבנת מה אמרתי? הבנתי. אין מה ליישם. אם הבנת מה אמרתי, ניסמת. אם הבנת מה אמרתי, אז סיימת את המשחק, אין מה ליישם. לדוגמה, אם אני מזהה שאלה שעולה, בלי אני אשכח מילה אני. לא, אם הבנת מה אמרתי, אין מה ליישם יותר. ואתה אומר, וואלה, אני לא שואל יותר כלום, נגמר הדיון. לא, אין מה לשאול, זהו. הבנתי, אבל תשים את זה בכיס. למה שתשים בכיס? עכשיו מה שקורה, קורה. עכשיו נכון. אם איציק ירצה לשאול שאלות, שישאל, מה אכפת לך, מה אכפת לך? אתה לא שואל שאלות. תפסיק לשאול שאלות על זה שאתה שואל שאלות. מבין מה אני אומר? אתה מבין מה אני אומר? אני מבין מה אתה אומר, ואני חושב שאתה לא טועה, אני חושב שאתה טועה. אתה טועה? כן. אתה בטוח?
אמרתי, כן, בסדר. לא, אתה חושב שאולי. עכשיו אתה עושה את הסמבולים. נו? עושה את הסמבולים. אתה? כן. נניח? מישהו שאתה חושב שזה אתה. מתחיל לעלות לי שאלות פה. כן. לא לענות להם, זה לא אני שאלה לזה, זה כלום. אתה תן לדברים להסתדר. אל תפריע, כמו שהיה פעם אחד שאמר לאלוהים, תקשיב, תעשה טובה, אל תתערב לנו בקרב. תן לנו להסתדר, אנחנו נסתדר עובד לבד. אל תפריע לנו בביזנס, זה הכל. זה הכל, אל תפריע. מה שאתה בעצם אומר לו, מה שאתה בעצם אומר לו, שאם עלה לו השכל, הוא רוצה לראות את השכל, למה הוא מסתכל על הסרט ולא על הכביש? לא, על הלאה, לא, עלה אצלו. עלה אצלו? לא, לא. לא, הוא לא עשה, הוא בחוץ. לא, לא, בחוץ, בחוץ. הוא כלום. הוא כלום. כלום. כלום יכול לשאול שאלות? לא, כלום. עכשיו, יש שאלות למישהו אחר, לא לך. תקשיב, יש פה מישהי שהיא מטפלת באנשים שסובלים מהפרעות אישיות. עכשיו, היא יכולה להסביר לך יותר טוב למה אני מתכוון. אם תרצה, גם ניתן לך הדגמה, אנשים שסובלים את השאלה שלו. אני חושב שהיא יכולה להסביר לך. לא, היא יכולה. אני יודע שהיא יכולה. אוקיי? עכשיו, היא יכולה להסביר לך דוגמה לאנשים שיש להם הפרעת אישיות, שמסתכלים במראה, אומר, זה לא אני, זה מישהו אחר. תבין, אז אתה צריך לאמץ את ההפרעה הזאת. אתה צריך, מבחינתך, אתה, בשום מקום, והחיים ממשיכים הלאה. אתה משלח בעצמך. זה לא אתה מדחיק, זה מישהו אחר מדחיק. הוא מדחיק. לא, לא, לא. אתה יותר לא עושה כלום. הוא מדחיק. הוא מדחיק. הוא רוצה להדחיק שידחיק, רוצה להריב שיריב, רוצה לסלוט עצמו שיסנק עצמו, רוצה להיות כזו. אתה לא קשור אליך. זה עניין שלו. מה זה קשור אליך בכלל? ואיך שמסתדר עם הסקל שאתה אמרת? הוא חושב שהוא אלוהים שימחה לעצמו כפיים, הוא חושב שהוא השטן שירוק את עצמו, מה שלא? מה זה קשור שלך בכלל? אתה בחוץ. אני מצדיק אותך. עכשיו, עכשיו, מה אני מדבר? אני מדבר על הזדהות. מה זה אני מדבר? זה לא, אתה לא יודע מי אני? עכשיו לא כתוב מי אני. עכשיו תקשיב. עכשיו, על מה אני מדבר? זה כדי שמורים מי אני, אני חוסר לי, אתה מבין את זה הכל. זה תשובה. מי אני, כרטיס ביקור, עכשיו אסתכל. עכשיו, על מה אני מדבר? את מה הצגתי עכשיו? הצגתי הזדהות עם האני הכי עליון. האני של, כי יש הרי הרבה אני, עם האני הראשון, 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 שאתה הופך להיות רק הוא. כשאתה, מה אמרתי לכם? יש, האני הראשון זה לא יודע, האני השני זה אלוהים, האני השלישי זה כבר... לא, לא. הראשון, הראשון, הראשון זה לא יודע. לא יודע כלום, גם לא יודע אם זה כלום או לא. לא יודע, אין מה, לא יודע. אין לו מידע. לא, אתה מסבך את זה. מי לא יודע? מה? יודע? תקשיבי. לא יודע. זהו, סגרי עניין. מי לא יודע? איך הוא לא יודע? מה הוא לא יודע? לא יודע. וזה משפחות נעשים מעל אלוהים? לא יודע. עכשיו תקשיבי. הכי ראשון בשרשרת, שהוא קוראים לו אלוהים האמיתי, דרך אגב, מעלה ראשון אחד, אבל זה כבר המתקדמים יותר. אלוהים הראשון, יש בספר פרק שמסביר מה זה להיות אלוהים, ומה זה להיות אלוהים האמיתי. להיות אלוהים פירושו שאתה כל זה. להיות אלוהים האמיתי, פירושו שאתה כאלוהים שואל את עצמך מי ברא אותי, אז אתה מגיע ללא יודע, כי אז אתה כאילו כבר יוצא מהשכל, אז אתה לא יכול לדעת. האין שכל הוא הראשון, בסדר? אגב, כל זה הוא נפרד מעוד משהו? יש תמיד פרספקטיבות. כל מה שבאתי לייצג עכשיו, שיחה, רבי נחמן אמר פעם, החוכמה מאין תימצא, שמישהו חכם, הוא משים את עצמו כאילו הוא לא בזה העולם כלל. זאת אומרת, אם אתה תהיה מספיק חכם, אתה מבחינתך תתייחס לעצמך כמו מישהו שלא נמצא. זה הכל. עכשיו, אז אני מדבר על הפרספקטיבה הכי עליונה, סתם לא הכי עליונה, אני מדבר על הפרספקטיבה מאוד גבוהה, שבה כל השאלות, תשובות, בקשות, ספקות, רצונות, רגשות, מחשבות, הזדהויות,
החוצה. לא, זה לא אני. אתה כאילו משאב לתוך המהות של עצמך לפני המחשבות רצונות. אוקיי? עכשיו. וזאת הייתה פרספקטיבה שאני דיברת על מקודם? כן, שמעתי לך, זה לא הוא שואל, זה לא הוא שואל. כאילו אני מנסה לגרום לך להסתכל עמוק פנימה, שאתה כל כך תהיה עמוק, שזה גם לא אני חושב, זה הוא חושב. זה הוא חושב שאני חושב, משהו כזה. כאילו, אני לא פה, כאילו אני כלום, סגוף, כלום, שום, כלום, זהו. אוקיי? עכשיו, מה יש מעל הכל? מה יש מעל הלא יודע? אתה לא יודע, יש את ההבדל בין לא יודע ולא יודע, אוקיי? כי מעליו יש אותי, מי זה אותי? סתם, מעל הלא יודע יש כבר את המקום שאין הבדל בין לא יודע ולא יודע. אבל זה גם עצמו לא, הוא עצמו לא יודע. תלוי את מי שואל. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו אני חוזר להתחלה. הוא שאל מה השכל שיש בלחפש את השכל שבכל דבר. אז אני הסברתי לו מה רע בלחפש את השכל שבכל דבר. כי אז אתה לא זורם, אתה לא נהנה, אתה מסבך, אתה יוצר דרמות, אתה לפעמים גם מוצא דברים נחמדים, אבל אתה לא חי. בא לך, תעשה, לא בא לך, אל תעשה, תתקדם קדימה, תפסיק לסבך. נגיד אלוהים, אם בא לו לעשות משהו בחיש שם, למה אני רוצה לעשות את זה? הוא לא יצא מזה. אז הוא רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה, זה רק מה לשאול. אתה רוצה? תעשה, לא רוצה, אל תעשה, מה אתה שואל כל מיני שאלות? תפסיק לשאול שאלות. כי אם אלוהים היה שואל שאלות, נגיד לפעמים, מישהו מבקש מאלוהים בקשה, ואז הוא מתפלל למה אלוהים מתעכב, למה אלוהים מתעכב? כי אלוהים התחיל לשאול שאלות, רגע, למה שאני אתן לו? עכשיו הוא מתעכב, בבקשה. אבל צריך, אתה רוצה, תעשה, לא רוצה, אל תעשה, טוב לך, טוב לך, בא לך, בא לך, זהו, סגור, אין מה לשאול, אין מה להבין, אין מה לדעת, הקיר הוא קיר, וזהו. אתה לא מבין מה זה קיר, בא שלך, תתקדם קדימה, זהו, אין מה לשאול. אתה מרגיש רע, טוב מאוד, אתה מרגיש טוב מאוד, רע מאוד, מה שאתה רוצה, שתוק הלאה, זהו, לא שואל כלום. ואתה, לא טוב. אז תגיד, לא שלא יודע, אני לא יודע. עכשיו, מה טוב בזה? הנה, עוד פעם ראשון, עוד פעם מתחכמת. לא, מה טוב בזה? ככה? מה טוב בזה? מה טוב בלעשות? רגע, חכי, זה מה שטוב, מה טוב בלא לשאול. מה לא? מה זה? אני מסביר מה טוב בלא לשאול שאלות. זה הטוב. מה, נו, אתה איזה חיים קלים אלה? אין לך שאלות. אין אתה. אני לא יודע. אתה בא הביתה, אתה אומר בית צרוף. אבל אני לא הבנתי את זה ככה עכשיו. אבל אתה יודע שאתה אומר זה אין אתה. מקסימום אתה שואל, איפה המגב? נקות. אבל לא הבנתי את זה ככה.